יום חורפי, כתבה ריקי זקן. היי ילד, אל תהיה עצוב, חכה ותראה, הקיץ ישוב. כן עכשיו מעט גשם ומודיעים שצפויה שערה. הילד חכה, השקט מגיע אחריה. קצת בבית, קצת סגור, הגשם ייגמר, השמש תשוב. הילד, הבט לשמיים ותראה, עונה באה, עוברת, מתחלפת, לא נורא עם שערה. הילד חכה, השקט מגיע אחריה. שוב תוכל לצאת, הבט לשמיים, הבט. באמצע השערה יוצאת קרן שמש, יוצאים גם כל צבעי הקשת. הילד חכה, אחרי שערה מגיע לו שקט.